שיר חורף, כתבה ריקי זקן. אוי לי לי, הרוח כאן, קר וגשם על אילן. בים במ במ, הגשם גם, ממלא את האגם. אוי לי לי, חייב לי גג, לראש, לבטן ולגב, ולפרח הקטן. אוי לי לי, פרחון שלי, כנס איתי, נתחמם בתוך ביתי. תרי לי לי, בבית חם, ככה טוב לי, כך מושלם.